כמדינה שיושבת בנקודה גיאוגרפית חשובה, תאילנד יכולה להיות נתיב מסחרי העוקף את מצרי מלאקה ומקום לתחרות בין מעצמות בשל התוכנית לבניית התעלה התאילנדית. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את התעלה התאילנדית. היא מוקפת בלאוס, קמבודיה, בורמה ומלזיה. אוכלוסייתה היא 69 מיליון תושבים. 95% מהם בודהיסטים, 4% מוסלמים ואחוז הם נוצרים והינדואיסטים. מבחינה אתנית, 75% מהאוכלוסייה הם תאים, 11% סינים, 3.5% מלזים והשאר עמים אחרים. היא הכלכלה ה-26 בגודלה בעולם. 8.4% מכלכלתה מבוססת על חקלאות, 39% תעשייה ו-52% שירותים. תיירות מהווה נדבך חשוב בכלכלתה. ב-2017 ביקרו בה 35 מיליון תיירים, והיא היוותה כ-18% מהתל"ג שלה. הייצוא שלה ב-2017 היה 237 מיליארד דולר, 35% ממנו הוא תעשיית רכב, מכונות ומנועים, 19% אלקטרוניקה, 12% כימיקלים, 7% אבנים יקרות ומוצרי ייצוא נוספים. בשל המיקום הקרוב שלה למעבר מצרי מלאקה, יש לה אפשרות להשפיע על המאזן הגיאו-כלכלי של מזרח אסיה. מעבר מצרי מלאקה מחבר בין אירופה, המזרח התיכון, הודו, אינדונזיה והמזרח הרחוק עם סין, יפן וקוריאה הדרומית. הוא אחד מנתיבי המסחר החשובים בעולם, שמקצר ב-1,600 קילומטרים את נתיב המסחר לספינות שלא נאלצות לעקוף את הארכיפלג האינדונזי. כ-84,000 ספינות עוברות במעבר כל שנה, הערכה של כ-15-20% מהמסחר העולמי, וכ-30% ממעבר הדלקים בספינות בעולם. רוב הדלקים של סין, יפן וקוריאה הדרומית מגיעים מאותו מעבר, לכן הוא בעל חשיבות גדולה בשבילן, אולם יש בו מספר בעיות. הראשונה היא הצפי לצמיחת מעבר הספינות במקום ל-140,000 עד 2025, כשהקיבולת שלו היא 122 אלף ספינות לכל היותר. בנוסף לכך, בחלקו הדרומי הוא מצטמצם לרוחב של 2.8 קילומטרים, מה שמאפשר בזמן מלחמה ימית או מערכה עולמית לחסום אותו בקלות ובכך לזעזע את כלכלת מזרח אסיה. מבחינת סין, שמקדמת את מה שנקרא דרך המשי המודרנית, בניית נתיב חלופי לדרכי המסחר הימיות המוכרות היא בעלת חשיבות כלכלית גדולה. סין כבר אחראית לבנייתם של צינורות נפט וגז דרך בורמה, והיא תומכת בבניית התעלה התאילנדית. התעלה התאילנדית היא מעבר ימי שמתוכנן להיבנות מדרום המדינה ולחבר בין מפרץ תאילנד לים אנדמן, ובכך להוות נתיב חלופי למצרי מלאקה. יש מספר הצעות למיקום אותו מעבר. אורכו מתוכנן להיות בין 100 עד 135 קילומטרים, רוחבו בין 400 עד 450 מטרים ועומקו 25 מטרים. המעבר בתעלה הזו יקצר את הדרך ב-1200 קילומטרים וסך הכל בין 3 עד 5 ימי שיט. ההצעה לבנות את התעלה הזו הופיעה לראשונה במאה ה-17, אולם נדחתה עם השנים בשל אי יכולת טכנולוגית. היום אותה יכולת נמצאת בהישג יד, אולם הדחייה של בנייתה מגיעה מסיבות גיאופוליטיות. ארגון תאילנדי בשם TCA מקדם את הרעיון של בנייתה ולוחץ על ממשלת תאילנד להוציא אותה לפועל. הוא מקדם משאל עם במדינה לשם כך וזוכה לסיוע נרחב מסין, ולדבריו בנייתה יכולה להקפיץ את הכלכלה במדינה. חברות סיניות רבות גם לוחצות על הממשלה התאילנדית לשם כך. סין כבר הצהירה שתהיה מוכנה להיות המוציאה לפועל והמממנת של המיזם. עלות הבנייה היא בין 20 עד 30 מיליארד דולר, שבה יועסקו כ-30 אלף פועלים, והיא תימשך כ-10 שנים עד שתושלם. המים הרדודים בתעלה לא יאפשרו מעבר של ספינות ענק, אך כן ינתבו כ-20 עד 30% ממעבר הספינות הקיים היום במצרי מלאקה דרך התעלה החדשה. למרות הרווח הכלכלי הגדול וקיצור משך השייט, בפברואר 2018, ראש ממשלת תאילנד הצהיר כי בנייתה היא לא בראש סדר העדיפויות של המדינה, ובכך דוחה את הוצאתה לפועל. יש מספר סיבות
למה ממשלת תאילנד מעדיפה לא לבנות אותה. הראשונה היא כפיפותה לסין. בנייה סינית תחזק את אחיזתה בדרום מזרח אסיה בכלל ועל המדינה בפרט. כמממנת של המיזם היא תגביר את המעורבות שלה במדינה עד כדי אפשרות של חדירה צבאית ובניית בסיסים צבאיים במקום יחד עם נוכחות הצי הימי הגובר שלה במדינה. השנייה היא אפשרות להתנגשות ותחרות עם מדינות האזור. מלזיה, אינדונזיה וסינגפור רואות במצרי מלאקה נכס כלכלי ואסטרטגי גדול. בניית התעלה התאילנדית תסיט חלק מהמסחר הימי מהן אליה. סינגפור עצמה, שבה יש את הנמל השני בחשיבותו בעולם, צפויה לאבד 30% ממעבר הספינות דרכה, מה שיפגע בכלכלתה. לכן בניית התעלה מציבה את תאילנד מול המדינות שמדרומה. ושלישית, זו פגיעה ביחסים עם ארצות הברית. אינדונזיה, סינגפור ומלזיה אלו מדינות שנמצאות בטווח ההשפעה האמריקאי. פגיעה בהן תוך חיזוק סין באמצעות בניית התעלה תערער את השפעתה באזור, מה שצפוי להוביל להתנגדות אמריקאית. לכן, למרות היתרונות הרבים בה, תחילת בנייתה לא צפויה להתחיל בשנים הקרובות. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על התעלה התאילנדית. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לתמוך בלאומנות, הצטרפו לערוץ כמנויים.